אתם סובלים מחרדה והמשפחה שלכם או החברים לא באמת מבינים מה זה? הם אומרים לכם, די, נו, תירגע, תירגעי, יהיה בסדר, תפסיק לעשות את זה, אתה עושה את זה לעצמך. פשוט תצא, פשוט תעשה, פשוט. הם לא באמת מבינים מה זה חרדה, והם חושבים שאולי זה משהו שהוא פשוט בשליטתכם, ואתם לא מצליחים להסביר להם שזה לא. אז בסרטון הזה אני רוצה לדבר על זה, ולתת לכם ככה איזשהו טיפ, איך אתם יכולים אולי להעביר להם את הידע הזה של מה זה באמת חרדה, כדי שזה יוכל לעשות את החיים שלכם קצת קלים יותר. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על החברים, המשפחה, המעגל הקרוב שלנו, שהוא שם כדי לתמוך בנו, ולפעמים הוא לא באמת מבין מה זו חרדה, ואז הוא תומך בנו בדרך שיכולה להיות מאוד פוגעת, שיכולה להיות מאוד מרוחקת, שהם לא מבינים אותנו, שאומרים לנו פשוט תירגע, או תפסיק, אתה עושה את זה לעצמך, או פשוט תצא מהבית, או פשוט. הם הופכים את כל הדברים לפשוטים, וגורמים לנו אולי אפילו להרגיש סוג של אשמה, שהמצב הזה הוא בגללנו, שאנחנו גורמים למצב הזה, שאנחנו לא רוצים לעזור לעצמנו, הפתרון הוא כל כך פשוט, כל כך קליל, ואנחנו לא מגיעים אליו כי אנחנו פשוט לא רוצים. ואז זה יכול לגרום לתסכול ולייאוש ולריחוק. והרבה פעמים אנשים לא מבינים מה זו חרדה. אנשים שלא חוו חרדה לא מבינים שזו תגובה בלתי נשלטת. זו לא תגובה שקורית כי בן אדם רוצה שהיא תקרה, או בן אדם מזמן אותה, או אף בן אדם לא באמת רוצה לחוות חרדה. זו תגובה בלתי נשלטת של המוח. ואנשים שלא חוו את זה יכולים להקביל את זה למשהו אחר, למחשבה, לתחושה של עצבות, לדוגמה דיכאון. לפעמים אנשים חושבים זה פשוט עצבות, צא מהבית, יהיה בסדר, לך תפגוש חברים, יהיה בסדר. לא מבינים שדיכאון הוא לא עצבות, או לדוגמה חרדה, חושבים שזה לחץ. פשוט תירגע, יהיה בסדר. והחוסר ההבנה הזאת לפעמים יכולה לגרום לנו להתרחק מהם, או להיפגע, או להאשים את עצמנו. ולכן חשוב שנסביר לקרובים שלנו ולמשפחה שלנו, ולאנשים שאנחנו אוהבים, לסביבה הקרובה שנמצאת סביבנו ולא מבינה מה זה, להסביר להם מה זה. אפילו לפעמים הסביבה הקרובה יכולה להאשים את עצמה ולהגיד, אבל למה אתה לחוץ? אני לא עשיתי כלום, תרגיש בנוח. וזה לא תמיד קשור לבן אדם, אלא לפעמים זה פשוט טריגר שאנחנו אפילו לא יודעים מהו, שגורם לחרדה בלתי מוסברת, שאנחנו אפילו לא יודעים למה ולא יודעים אפילו להסביר. ולפעמים הסביבה שלנו רוצה להבין, אבל למה? למה אתה לחוץ? והם לא מבינים שחרדה זה לא לחץ. אכן לחץ גבוה יכול להוביל לחרדה, אבל חרדה לא נובעת מלחץ, אלא היא נובעת מסכנה. אז בסרטון אחר שלי הסברתי באמת פיזיולוגית מה קורה בגוף בזמן סכנה. וכאן אני רוצה לדבר יותר על מה אפשר לעשות כדי להסביר להורים, חברים, קרובים שלנו, מה אנחנו חווים, מה אנחנו מרגישים. אז קודם כל אפשר להראות את הסרטון האחר שהראיתי ממש לפני כמה שבועות, על מה קורה פיזיולוגית בגוף, במוח, בזמן חרדה. וככה אולי הסביבה הקרובה שלנו תוכל להבין יותר טוב שזה משהו שהוא בלתי נשלט. זה בעצם חלק במוח שהוא חלק מהתת מודע שלנו, שפשוט מזהה איזשהו משהו ומפעיל את המנגנון הזה בצורה בלתי נשלטת. הוא מזהה משהו מתוך מידע שיש לו, מתוך דברים שחווינו, שראינו, ששמענו. הוא בעצם לוקח את המידע הזה והוא מבין מה מסוכן, מה לא מסוכן. ואז על סמך המידע הזה הוא מזהה משהו כמסוכן, אף על פי שהוא לא מסוכן. אם הוא היה מסוכן, לא היינו חווים חרדה, אלא היינו מתמודדים עם הסכנה. מכיוון שהוא לא באמת מסוכן, והמידע שיש לחלק הזה במוח הוא שגוי, אז אנחנו חווים את זה כחרדה. מכיוון שהמוח מכין את הגוף שלנו להתמודדות עם סכנה, כשבמציאות אין באמת סכנה. והדיסוננס הזה בין הגוף והמוח שהם ערוכים לסכנה, לבין המציאות שבה אין סכנה, זה מה שיוצר את החרדה. זה דבר שהוא בלתי נשלט, וכמובן שיש דברים שאנחנו יכולים לעשות על מנת לטפל בזה ולפתור את זה. אנחנו צריכים בסופו של דבר ללמד את המוח שלנו שזה לא מסוכן. אך אם פשוט נירגע, או פשוט נצא, או פשוט נעשה, זה לאו דווקא יעזור לנו לפתור את זה. זה לא תמיד כזה פשוט. אם זה היה כזה פשוט, אנשים לא היו סובלים מזה, וזו לא הייתה כזאת
בעיה שמפריעה לאנשים ומנהלת אנשים, ולפעמים ממש הורסת לאנשים את החיים, כי הם לא יכולים ללכת לעבוד או לצאת מהבית, או בכלל להיפגש עם חברים, בגלל החרדה הזאת שמנהלת להם את החיים. אז נסו להסביר קודם כל לקרובים שלכם פיזיולוגית מה קורה, בנחת ובנועם, וכמובן עם סבלנות שכנראה הם לא יבינו את זה, כי משהו שלא חווינו, קשה לנו לדמיין מה זה באמת. אנחנו נקביל את זה לדברים שאנחנו מכירים. ואם אנחנו לא מכירים שום דבר כזה, אז אנחנו לא נוכל להקביל את זה למשהו כזה ולהבין באמת מה זה. יחד עם זאת, חשוב שאנחנו ניתן הוראות יצרן, ממש הוראות לקרובים שלנו, למעגל הזה, לחברים, למשפחה, למי שצריך, מה לעשות בזמן שאנחנו בחרדה. ממש לעשות רשימה אפילו של עשה ואל תעשה. כשאני בחרדה, אז אני מבקשת שתיתנו לי רגע להיות לבד. או כשאני בחרדה, אני מבקשת שתחבקו אותי, או תיתנו לי מים. מה אני צריכה שאתם תעשו כשאני בחרדה? ממש להסביר ולתת הוראות. אנשים שלא חוו חרדה ולא יודעים מה זה, יכולים פשוט להגיב בצורה לא נכונה, בגלל שהם לא יודעים מה לעשות, בגלל חוסר ידע וחוסר אונים. ואז הם יכולים להגיב בצורה לא רגשית ולא מתחשבת, ובצורה גם שיכולה לפגוע בנו, אבל בעצם זו לא הכוונה שלהם, וזה נובע באמת מחוסר מידע, וחשוב שנסביר להם מה אנחנו רוצים שהם יעשו. בנוסף, זה משתנה מאדם לאדם. יש אנשים שצריכים שיחבקו אותם ויהיו איתם, ולעומת זאת יש אנשים שצריכים שיעזבו אותם לבד, שיניחו להם. כל בן אדם צריך משהו אחר, ולכן חשוב שאתם תתווכו בצורה הטובה ביותר לקרובים שלכם, מה אתם צריכים שהם יעשו עבורכם. עכשיו, אתם יכולים להעביר את המידע הזה בכל מיני צורות. אתם יכולים לשבת איתם לשיחה, אתם יכולים לעשות הרצאה, אתם יכולים לעשות את זה בשיר, אתם יכולים לעשות את זה בסרטון, אתם יכולים לעשות את זה בכל דרך שאתם רוצים לעשות את זה, בכל דרך שהכי נוחה לכם. זה לא חייב עכשיו להיות שיחה שאנחנו מזמנים ויושבים רציניים. אני מזמנת אותך לשיחה, שב בבקשה, כן, אני רוצה להסביר לך ולהגיד לך. זה לא צריך להיות כזה רציני וכזה כבד. אפשר להקליל את זה. העניין בסופו של דבר זה לתת הוראות והכוונה לאנשים שאנחנו אוהבים ואוהבים אותנו, מה לעשות, שזה באמת יכול לעזור לנו ולעזור לנו להרגיש הרבה יותר טוב לאדם, וגם להרגיש הרבה יותר בטוחים. תהיו יצירתיים, תזכרו שבסופו של דבר לאנשים האלה יש כוונה טובה, והם רוצים לעזור לכם. אז תרגישו בנוח באמת פשוט להגיד להם מה אתם רוצים, מה אתם צריכים שהם יעשו, שבאמת יוכל לעזור לכם להרגיש יותר טוב. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו להירשם כמנוי לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!